ציונה לוי, עובדת תיאטרון בשבע 12 שנה, מחסנאית, לפעמים מכבסת עולה. עובדת תיאטרון 12 שנה וחבל שלא עובדת 30, שלא ידעתי על קיומו קודם. אני מצחצחת הנעליים, שומרת על הבגד, מאבקת אותו, מוציאה, מחזירה. מכבסת, תמיד יש את עבודה, תמיד יש עבודה. I know what you're thinking. You wonder why I chose her out of all the latest sins of her. בגד הולך לאיבוד, אני צריכה למצוא מחליף. כמו שמתייעצים עם המעצבת, אז היא אומרת לי בטלפון מה לקנות ומה ביודמה. לעצב תלבושות זה הדבר הכי גדול שיש. זה כיף לא נורמלי. אתה חי את התקופה שאתה מעצב, והבגד נשאר לעד כמעט. זו קיסרית רוסיה. בהתחלה בתיאטרון, עשו הצגות רוסיות. אז תראו שזה לא משהו גדול. אבל יש פה בגד שעשו פה הצגת מדאם בטרפליי, ומנהלת התיאטרון נסעה במיוחד לסין, והביאה בגדים מקוריים אמיתיים, אותנטיים מסין, והקימו פה את ההצגת בטרפליי. היא הייתה הצגה מאוד יפה, היא לא הלכה, כי זה היה מין הצגה אבסורדית כזאת, על שגריר אמריקאי שהייתה לו פילגש סיני, שכב איתה 20 שנה, היא כל הזמן שכבה על הבטן, ובסוף התברר שזה הגבר. אבל הבגדים היו יפהפיים, הצגה לא החזיקה מעמד, כמה חודשים ירדה. הבגד הזה, הכובע הזה, עבודה נהדרת. הוא לא נוח, אבל זה עבודת אומנות. יש פה דברים שאף אחד לא יכול לעשות, גם בחנות אפשר למצוא אותם. היה פה הצגה יוצאת מן הכלל של סיפור אמריקאי. לא היה משהו מיוחד, אבל הבגדים היו נהדרים, עבודת פרך, וזה היה איזה 60 תלבושות, זה היה חילופים מהירים, הם היו כל כך יפים. אי אפשר ללכת אותם בחוץ, כי יצחקו עליי, אבל הם היו מרשימים מאוד. שחקנית בנשמה? כל עובד תיאטרון. מי שמחזיק מעמד שנה הוא שחקן בנשמה. יש שחקנים שהם, אני חושבת שהם האחים שלך. והם חביבים כאלה, ואת מפנקת אותם יותר, מגייצת להם כל יום חולצה, ודואגת שהבגד שלהם יהיה טוב, ותמיד מכנינה לו איזה ממתק או איזה פרח. פרח בחדר איתור בתיאטרון תמיד יש תשומת לב, באים, אתה מרגיש שהיא לא של כולם. כי לפעמים הם ממש מתקשרים, הם גם עושים לך כזה טוב, כאילו שזה אח שלך משהו. אין תיאטרון בארץ, בשום מקום בארץ, ובעולם לדעתי גם, שהשחקנים מקבלים יחס של אנחנו, וזכיתי לטעום לעובות. שאמרו שהצבא צועד על קבתו, התכוונו לג'אחד. אתה רוצה לטעום ג'חנון? What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is a cabaret, oh come to the cabaret. סוף סוף אני מרגיש בן אדם. יונה, תודה רבה. The book and the broom, it's time for a holiday. Life הסדרה שנראה היום גשם שוטף זה מחזה מקורי, על מוסד למפגרים שרצו להקים אותו, היה כפר סבא והתושבים התנגדו, ויוריד להם את ערך הדירה, אבל זו הצגה יוצאת מן הכלל. הוא עוצר אותו. כל תפאורה זה הפתעה. את אף פעם לא יודעת תפאורה, רק כשאת נכנסת לאולם, אז או שאת מתרשמת או שלא, אבל אם את אוהבת שחקן, את הולכת איתו לכל מקום. היית רוצה שהרוצח יסתובב חופשי ושיאשימו מישהו שאולי הוא חף מפשע? אהלן, רויטל, מה נשמע? רויטל, מחר באים?